הלחץ של המפלגות החרדיות עבד ועבודות הרכבת לא יתקיימו בשבת. המשמעות היא שהקו בו יתבצעו העבודות יישאר סגור עד יום ראשון בשעה 5 לפנות בוקר. אלירן, אז זאת אומרת שבעצם הייתה כאן התקפלות, לא? סוג של התקפלות, כן. תשמעי, קודם כל חשוב להבין שמדובר בעבודות בקו של דימונה באר שבע, הם לא ישביתו כאן מדינה שלמה ולא ייצרו פקקי ענק כמו שדיווחו בכמה כלי תקשורת. היום ברכבת אומרים שאי העבודות בשבת יגרמו לעיכוב הפעלת תחנת הרכבת או קו הרכבת לירושלים. יכול להיות שזה כן יגרום לעיכוב מסוים של כמה שבועות או חודשים. אפשר להסתדר עם זה כמו שהסתדרנו 70 שנה בלי הקו הזה. סך הכל מנסים למצוא כאן איזושהי דרך, איזשהו פתרון לסגור את המשבר הזה בלי לעורר פרובוקציה מיותרת מצד החרדים. תמיד המשבר הזה חוזר על עצמו. כן, אבל הפעם היה טוויסט. הפעם בעוד המפלגות האשכנזיות החרדיות אמרו נפרק את הקואליציה על הסיפור הזה, אריה דרי ושס אמרו לא יקרה. הוא לא עובר את אחוז החסימה. גם יכול להיות, אבל הוא אמר לא מפרקים קואליציה. דרך אגב, אם דגל התורה עוזבת, הקואליציה לא נופלת. זה ברור.